המפתח לכיבוש היבשה הוא באור אטום למים, כיצד כיבוש היבשה הוא בביצה שבה העובר מצויד במערכת קרומים שמסייעים לו להתמודד עם כל הבעיות שמלוות את היבשה. ואנחנו גם ראינו כיצד מרגע שכבשו הזוחלים את היבשה, דבר ראשון הם מסתערים על הים חזרה, נחשול אחר נחשול חוזר אל הים, אל הדגה שבו. דיברנו על האיכטיוזאורים שכה דומים לדולפינים של ימינו, על קבוצות אחרות. דיברנו על כך שקבוצה אחת, הפטרוזאורים, כבשו את האוויר, ודיברנו על כך שביבשה שולטים הדינוזאורים, ודבר ראשון אותו עושים הדינוזאורים, אתה יכול לעזור פה עם הצפצופים? דבר ראשון אותו עושים הדינוזאורים הוא לעבור מזחילה נחשונית שחייתית, תחילה להליכת 4, אחר כך מהר מאוד להליכת 2. וראינו כיצד עולמם של הדינוזאורים הוא עולם של טורפים, ראשיתם בטורפים שטורפים חרקים קטנים לטאות, ולימים הם טורפים גם דינוזאורים צמחונים. והשיעור שלנו היום, לפחות בראשיתו, מוקדש לדינוזאורים צמחונים. וגם כאן היו דינוזאורים, היו נחשולים על גבי נחשולים של דינוזאורים צמחונים, והרבגוניות רבה לאין ארוך מזו של הטורפים. היו כמו למשל היצור הזה מייזאורוס, היו כאלה שהם בעלי פרצוף פחוס עם מקור סחוס או פחוס שחופה על הלסת התחתונה. אלה היו יצורים גדולים שאורכם בערך 10 מטר, כלומר, אם אתם רואים את המשטח התכלת הזה שפה מונח, יותר גדול ממנו. במשקל של 10 טון, כפליים מהמשקל של פיל, ותוכני קיבה מאובנים שלהם, הכילו זרעים, הכילו פירות, הכילו הרבה מאוד מחטי אורן. קדמת הפה הייתה בדומה לבקר של ימינו, ללא שיניים, אבל בחלקי הלסת האחוריים היו מאות של שיניים, כמות עתק של שיניים, ובכמה מהם היה זנב פחוס והיו קרומי שחייה בין האצבעות, מה שמרמד ומרמז על אורח חיים מימי למחצה. וכמה מהם, לא הפרט הזה שלפנינו, אבל קרוביו שתכף נראה אותם, היה להם קרבולת. קרבולת חלולה, ומחילות האף עברו דרך הקרבולת הזו, כך שאוויר שנכנס מהנחיריים החיצוניים טיפס בתוך מרומי הקרבולת, ורק לאחר מכן ירד והגיע לנחיריים הפנימיים, וגם להפך, קולות שעולים מתוך הגרון חודרים לנחיריים הפנימיים, עוברים בקרבולת, ותוך כדי כך הקרבולת הזאת משמשת חלל תהודה ענק, קצת בסגנון של לוויתנים או פילי ים של ימינו אנו, חלל תהודה ענק לתקשורת.
ומבנה חללי האף מצביע על כך שהבוגרים השמיעו קולות בתדירות נמוכה, בלו הצעירים צייצו בקול גבוה, והתקשורת הזו כבר שימשה אצל אותם הדינוזאורים כבסיס ליחסי גומלין חברתיים מפותחים בקרב אותם דינוזאורים צמחונים. וליתרה מכך, לאחרונה מצאו קינים שלהם, לאחרונה זה בערך לפני 5 שנים או קצת יותר, מצאו קינים שלהם במונגוליה, וכל קן כזה, קן טיפוסי הוא תל בקוטר של 3 מטר, בגובה של 1.5 מטר, שמכתש מצוי במרכזו, והקן רופד בצמחים. צמחים רבים שבשעה שהם תססו ונרכבו, פלטו חום רב, חום רב שישרת את הביצים, את העוברים בתוך הביצה, את העובר בתוך הביצה, ואת הגוזלים הצעירים שנמצאים שם. בקן? ויש לשער שההורים היו סמוכים לקן, לשמור על הקן ולגונן עליו. ומבנה האוזן של אותם יצורי ענק של 7 מטר אורך, מבנה האוזן שלהם מרמז לכך שהם יכלו לשמוע את הציוצים הדקים של הגוזלים שלהם. וטיפול בקן וטיפול בצאצאים הוא אחד הדברים המאפיינים, למשל דינוזאורים בימינו, כך שזה הנחה מאוד מאוד סבירה שהיה שם טיפול הורי. ומתוך כך שמצאו את הגוזלים שזה עתה בקעו, מתברר שכשהם בקעו, המפרוקים שלהם היו חלשים והם לא יכלו להלך. וזה מחייב האכלה הורית של ההורים את הצאצאים. כלומר, היה טיפול הורי צמוד מאוד. לפחות במשך החודשים, השבועות הראשונים לחייהם. עכשיו, הצעירים האלה, הגוזלים האלה שזה עתה בקעו, היו באורך של בערך שיבר, כלומר באורך של 25 סנטימטר, ומוצאים ליד הקן גם פרטים נוספים. פרטים באורך, בגובה של, או באורך של מטר, כלומר, פי 4 מהגוזלים, והם עדיין סמוכים לקן, אבל השיניים שלהם שחוקות, כלומר, הם כבר היו מסוגלים לאכול, כלומר, הייתה פה משפחה שלמה של הורים, של אחים בוגרים, ושל גוזלים שזה עתה בקעו, ושניזונו באופן עצמאי, והיו להם אתרי כינון מועדפים, אתרי כינון בצפיפות של מאות ואלפים למושבת כינון, מושבות כינון שבהם הם המרחק בין הקינים היה בערך כאורך גוף הפרט, בדומה למושבה צפופה של שחפים, ששם השחף מצד אחד כל הזמן דוגר על הקן, ומצד שני מתקוטט עם כל הפרטים שסביבו, והמרחק בין הקינים הוא כאורך הצוואר של השחף. סוג הזה שאנחנו רואים עכשיו בשיקופית, מיוזאורוס, הם באמת הגיעו למושבות של מאות ואלפי פרטים לאתר אחד, והם התבגרו בקצב מהיר מאוד. גוזל באורך של 25 סנטים
גדל לאורך של 2 מטר, תוך שנים ספורות, ותוך כדי, תוך בערך עשור, הוא מגיע ל8 מטר ויותר. ובכן, זהו אחד הדינוזאורים הצמחונים האלה. הנה נציג אחר שלהם. קודם כל אנחנו רואים שאת הקרבולת היפה שבאמצעותה, שזה מין חלל תהודה שלו, אנחנו רואים גם שהוא הילך על 4 רגליו, תכף נסביר למה. אבל עיקר התנועה היא באמצעות הרגליים האחוריות החזקות, והוא ניזון על פי המבנה הגוונוני שלו. אנחנו יודעים שהוא ניזון על צמחים שסמוכים לקרקע, אבל על פי מבנה הצוואר אנחנו יודעים שהוא יכול היה, כמו בקר של ימינו, לזקוף את ראשו ולהתבונן שמאלה וימינה, לאיתור אויבים או לחפש חברים אחרים בעדר כדי להתקשר אליו. והיה גם היצור הזה, למביאוזאורוס, שהייתה לו קרבולת דמוית גרזן חלולה, שבקצה היה קוץ גדול, מוצק, והקרבולת משמשת חלל תהודה לתקשורת. והיה גם היצור הזה, פרזאורולופוס, ואתם רואים כל כך ברור את החלל התהודה הגדול שנוצר, ושהוא למעשה מאפשר לכל שעולה מתוך הגרון לעלות לעשות סיבוב בתוך כל חלל התהודה הזאת ולצאת החוצה ולשאוג ובצורה כזאת לתקשר עם מישהו מצא לנכון. והנה יש לנו את הקבוצה הזאת של הדינוזאורים הצמחוניים, אבל זה עוד לא הכל. המגוון הרבה יותר גדול. עוד קבוצה של דינוזאורים טורפים הופכת להיות צמחונית ויורדת על 4. כגון הקבוצה הזו של דינוזאורים, אני חוסך את השם הלטיני, כמו הקבוצה הזו של דינוזאורים, שגם הם נמצאים על 4, ואלה חולייתני היבשה הגדולים ביותר שהתקיימו אי פעם. האולם הזה רוחבו בערך 15 מטר. היצורים האלה הגיעו לאורך של 30 מטר. כלומר, דינוזאור נכנס בדלת, יוצא מהדלת השנייה, וראינו רק חצי ממנו. אשר לגובה, האולם הזה גובהו 5 מטר. הם הגיעו לגובה של פי 3 גודל האולם הזה. ענקים על פי כל קנה מידה. הם שקלו 100 טון, משקלם של 20 פילים. ועמוד השדרה נתמך על ידי גידים חזקים מאוד, שקישרו בין החוליות, כדי לשמש מאחז לגידים האלה, החוליות גדלו לממדי ענק. אבל אז הם היו כבדים מדי. ובכן, החוליות הן גדולות, אבל הן חלולות. והן מלאות בשקי אוויר שיוצאים מתוך הריאות וממלאים את החוליות עצמן. והרגליים מוצבות מתחת לגוף בסגנון פילים של ימינו, והם יכולים להתקדם בקצב של בערך 15 קמ"ש, שזה בערך הקצב של רכיבת אופניים. ובקדמת הפה, שיניים עדינות, דמויות עיפרון, שאפשרו רק תלישה של המזון ותו לא. תלישה של המזון תוך כדי משיכה אחורנית של הצוואר, אין מאיכה של
מזון ותחינה שלו בפה, כפי שיש ביונקים, אלא מיד המזון יורד אל תוך הגוף לקיבה. והקיבה חייבת להיות שרירית כדי לטחון את המזון. קיבה שרירית, אנחנו קוראים לה בשם קורקבן, וזה לא מספיק. ובכן, הדינוזאורים האלה בולעים אבנים. ותוך כדי שהקיבה השרירית מתכווצת ומתפתלת, האבנים שבתוכה שוחקים את המזון. וכך מושג פירוק ראשוני של החומר הצמחי ליחידות קטנות יותר, מה שמקביל למה שאנחנו עושים בלעיסה בשיניים שלנו. וזה לא מספיק. זה לא מספיק כיוון שחומר צמחי בנוי תאית. חומר צמחי בנוי תאית, ואין חולייתן בעולם שיכול לפרק תאית. אין כמעט אפילו בעלי חיים בעולם שיכולים לפרק תאית. היחידים שיכולים לפרק תאית, שהוא החומר שממנו עשויים דפנות התאים של צמחים, הם חיידקים. ובכן, הפתרון הוא בסימביוזה, בצוותאות, בין הענקים האלה ובין חיידקים מפרקי תאית, אבל לצורך כך הם צריכים היכלים גדולים מאוד, שבו החומר תוסס, ולכן אנחנו צריכים מערכת עיכול גדולה מאוד כדי להכיל את כל המפעלים הכימיים האלה, את היכלי התסיסה הגדולים האלה של החיידקים הצוותאים, ולכן חייבת להיות קרס גדולה, ולכן חייב להיות גוף גדול. ולכן כל הצמחונים יש להם גוף גדול מאוד, שכל קשה לשאת אותו בהליכת שתיים, שאתה יורד על ארבע. ולכן מרבית הצמחונים יורדים להליכת ארבע. בגלל אותו חיידק קטן שיושב בתוך מערכת העיכול שלו. והם חיו בעדרים של בערך כתריסר פרטים בני גילים שונים, והם שוטטו להם בקצב של 15 קמ"ש, כאשר במרכז העדר נמצאים הצעירים ובאגפים נמצאים הבוגרים. אנחנו יודעים את זה יפה מאוד על פי העקבות שהם השאירו בתין הרך, והם הגיעו כנראה לגיל של 150 שנה, ועל אורחות הרבייה אנחנו לא יודעים הרבה, ולאחרונה עלתה השערה מאוד מעניינת, שהם בכלל לא הטילו ביצים, הם המליטו. כתימוכין לכך מובאת העובדה שביצת הדינוזאור הגדולה ביותר, כל כותרה בערך שיבר 20 סנטימטר. מעבר לכך, הביצה הייתה הופכת לכה עבה, שהגוזל מבפנים לא יכול היה לפצח אותה. ומה שיותר חשוב, מעבר לכך, הקליפה הייתה הופכת לכה עבה, שהחמצן לא היה מצליח לפעפע פנימה בכמות שמספקת לעובר המתפתח בפנים. וכתימוכין נוספים לכך מובאת העובדה שמעולם לא נמצא ביצה של הדינוזאורים הענקים האלה, והביצה הקטנה ביותר, סליחה, הפרט הקטן ביותר, רגע, כל גודלו היה
150 סטודנטים, סליחה, 150 קילו, שזה משקלם של בערך 3 סטודנטים, וכתימוכים נוספים מובאת העובדה שהאגן שלהם, כאן בוורוד, היה בקוטר כזה שהוא אפשר לתינוק בגודל של 150 קילוגרם לעבור דרכו. ובכן, כנראה שהענקים האלה המליטו את הצאצאיהם, ושמה נחשוב שהיה רק פרט אחד כזה גדול ענק, לא, הייתה חבורה שלמה. הנה אחד מהם, וכשהוא הגיע לאורך של 27 מטר, הוא חי בשלהי היורה, 27 מטר, ושוב פעם אני אומר, האולם הזה אורכו בערך 15 מטר, עם צוואר וזנב ארוכים, עם גידים שהלכו מהקצה, מקצה הראש הקטן, ראש בגודל של סוס בערך, של ראש של סוס, לאורך כל הדרך, כך שהם יכלו להרים הן את הראש, הן את הזנב מעל הקרקע. ושימו לב בתמונה הזאת, איך נקודת שיווי המשקל היא ברגליים האחוריות ובאגן האחורי. או היה היצור הזה. כן. יש לי פה בחינה, שעה 9. כן. זה משהו שתואם, אתם צריכים לדבר. אני לא שמעתי על זה מעולם. בסדר, אז תגיע רגע. אתה מאיפה? אני הרכה של שנה ד' בחשבונות. אז אני מבקש שתדבר עם אבני פינה, ואני מבקש... הרכה זה צריכה להגיע לפה. אז שהיא תבוא, בבקשה, כרגע אתה מפריע לי. והיו פה, כמו למשל, הענק הזה שבדומה לג'ירפה של ימינו, התנסה לגובה של 16 מטר, בערך פי 3 הגובה של ג'ירפה, התנסה לגובה של 13 מטר, עם רגליים קדמיות גבוהות יותר מהאחוריות, כדי שהוא יכול להגיע לצמרות גבוהות יותר. כל הילדים, אתם שייכים לקורס או לא שייכים, האלה ש... רגע אחד, מישהו בא. אנה לה. כן. אז לאן? מה קורה? אנחנו נעבור לאולם רבין, זאת אומרת, 3 דקות מכאן. אוקיי, בסדר, אז מתי? אז תקף, אז אני אסיים פה וזה עוד מעט. ויש שם מקרן והכל. והיו גם ענקים נוספים, למשל כיצור הזה, שניזון בקרקע מחומר נמוך מאוד, או היצור הזה. ובכך עוד לא גמרנו את כל קבוצת הדינוזאורים. בילדים אנחנו צריכים עכשיו לעשות הפסקה, ולעבור לאיזשהו אולם אחר, ובזה אנחנו נעצור כרגע להפסקה.